הרגשתי שאני מותק, שאני לא משהו על הקרקע. נורא מבולבל, כאילו, כל מה שנוגע בי, בחיים, בכל מישור. מהדברים הגדולים עד הדברים הכי קטנים שיש. קבלת החלטות, הכל היה מאוד מעורר. ממש, אנשים היו שואלים אותי, מה תרצה לשתות? ואני כאילו הייתי חושב על התשובה המון המון זמן, כאילו. למדתי להתמודד עם חרדות שלי. להתמודד עם רגעים שהיה קשה לי להתמודד איתם. כל מיני סיטואציות חברתיות שהייתי פשוט עלום מולם. אנשים שלדעתי להגיב להם, יותר בטוח בעצמי בטוח. סגור על דרך מסוימת. פתוח לשינויים. אני חושב שלוקח דברים הרבה יותר בקלות. ועם סל של כלים, כאילו, להתמודד עם הרבה דברים שיבואו. שאני מברך את הרגע שהחלטתי לבוא ולעשות את זה. כי זה פותח, זה פשוט פותח. זה יוצר שינוי אם, אם אתה רוצה או לא. כאילו, אתה צריך להיות רתום לזה, ועם הרבה רצון ונכונות. ו... פשוט נכון.